אדם שגויה, הוא חושב שאם הוא ישיג את המטרה יהיה לו יותר טוב, ואם הוא לא משיג את המטרה פחות טוב לו, ומזה בעצם נובע הצורך להשיג את המטרה, ואז בעצם יש את הספק אם אני יכול או לא יכול, ואז צריך את הביטחון העצמי. עכשיו, ברגע שאדם אומר, כרגע טוב לי בשלמות איך שאני, אם בן אדם באמת חווה את הדבר הזה, באותו רגע הוא בכלל קיבל פטור מכל העניינים של העולם, וכי אם כבר כרגע כל טוב בשלמות, אז ממילא, ממילא היותר טוב לא קיים, הפחות טוב לא קיים, ואז הכל טוב בכל מקרה. ואז בכל מקרה בן אדם כבר קיבל פטור ברמה העקרונית מהנושא של הביטחון העצמי. עכשיו, ואף על פי כן, גם אחרי שבן אדם אומר כרגע הכל טוב, וגם ברגע הבא יהיה משהו וגם הוא יהיה טוב, וגם ברגע הקודם היה משהו וגם הוא טוב, אף על פי כן זאת רק פרספקטיבה אחת של המציאות. זאת אומרת, ברובד מסוים של המציאות, אין הבדל בין עבר הווה לעתיד, אין הבדל ביני לבין לא אני, אין הבדל בין אני רוצה לבין אני לא רוצה, אין הבדל בין הסיבה לתוצאה, אין הבדל בין טוב לרע, כל אחד. אבל בפרספקטיבה אחרת, יש סיבה ותוצאה. אני, זה אני וזה לא אני. יש מה אני רוצה ויש מה אני לא רוצה. יש סיבה ויש תוצאה, יש מטרות שאני רוצה להשיג אותן. עכשיו, ברגע שיש, ושתי הפרספקטיבות נכונות, ושתיהן נכונות בו זמנית, ושתיהן חלק מה... ושבן אדם צריך להכיל בתוכו בו זמנית את שתי הפרספקטיבות האלה. זאת אומרת, מצד אחד גם להבין שכרגע הכל טוב כפי מה שהוא, וגם מצד שני להגיד, ולמרות זאת שהכל טוב כפי מה שהוא, אף על פי כן, אני אמשיך ל... אני ארצה להשיג את המטרות שלי, כי זה טוב כפי שהוא. המצב שלי טוב כפי שהוא, וזה שאני רוצה רצון, גם זה טוב כפי שהוא, בלי קשר לי אם אני אשיג אותו או לא. והרצון שלי דוחף אותי לעשות את הפעולה, וגם זה טוב כפי משהו. ואם אני אשיג את הפעולה, את התוצאה, גם זה טוב כפי משהו, ואם אני לא אשיג את הפעולה, גם זה טוב כפי משהו. זאת אומרת, יש פה שתי פרספקטיבות. דבר אחד זה שהכל טוב כפי משהו בכל מקרה, בכל מצב. הכל טוב עכשיו, זה שאני רוצה משהו ואין לי אותו, גם זה טוב, כי הכל טוב תמיד. ואם אני... ובגלל שאני רוצה לכן אני אשיג את המטרה, אני אנסה להשיג את המטרה, ואם אני אשיג אותה זה יהיה טוב, אם אני אשיג אותה זה גם יהיה טוב, כי הכל טוב בכל מקרה. ואף על פי כן יש פה גם את החשיבה של טוב, אבל בכל זאת אני אנסה להשיג את המטרה, כי יש פה את שני הדברים בו זמנית. עכשיו, ברגע שיש לבן אדם את הפרספקטיבה הזאת, בעצם הביטחון העצמי של האדם הוא בכך שהכל טוב. זאת אומרת, בן אדם צריך שיהיה בתוכו את שני הפרספקטיבות. גם שהכל טוב תמיד, ושאין הבדל בין אני רוצה אני לא רוצה, לבין אם יש לי או אין לי, לבין אם טוב לי או רע לי, הכל טוב בכל מקרה. ואף על פי כן מצד שני, אני מנסה להשיג את המטרות שלי, ועל ידי זה יש פה, וזה בעצם השלמות. כי בן אדם שאומר, טוב, הכל טוב לי באותו מידה והוא לא עושה שום דבר, אז מצד אחד זה בסדר, אבל מצד שני זה לא מספיק בסדר. כי הבסדר הגדול יותר זה שבן אדם יכול לעשות דבר ויפוכו. זאת אומרת שמצד אחד הוא בטוח בעצמו שטוב לו ברגע הזה, אבל זה בא לידי ביטוי בכך שהוא יכול לעשות עוד פעולות. זאת אומרת, אני כל כך בטוח בעצמי שטוב לי, וכל כך הכל טוב לי בשלמות, עד כדי כך שאני יכול להרשות לעצמי לעשות שינויים. כי במציאות יש גם את הרוב, יש גם את הדברים שלא משתנים אף פעם, ויש גם את הדברים שמשתנים כל הזמן. שני הדברים קיימים בו זמנית. ובן אדם צריך שיהיה לו שלמות כמו המציאות. השלמות זה תמיד שבן אדם מכיל בתוכו את שני הדברים. גם הוא מכיל בתוכו את הפרספקטיבה של הסיבה והתוצאה, של הלפני ואחרי, של הרוצה ולא רוצה, של אני רוצה אז אני אעשה, ואם אני אעשה יותר טוב, וגם מצד שני את הפרספקטיבה של האחדות. וזה בעצם השלמות, כי הכל כל כך טוב, הכל כל כך אחד, שמהאחדות הזאת נובע היכולת לבטא את האחדות בפרספקטיבה של נפרדות, של לפני ואחרי, של אני מנסה להשיג את המטרות שלי. עכשיו, בכל מקרה, הביטחון העצמי, איך שאמרנו, מצד אמת לא צריך ביטחון עצמי, אבל לא צריך ביטחון עצמי, מה שנקרא ביטחון עצמי. זאת אומרת, אצל בני אדם, איך שאמרנו, ביטחון עצמי, זה האם אני בטוח בכך שאני יכול להשיג את התוצאה שלי, כן או לא. זאת אומרת, הביטחון העצמי הוא בעצם, מה שנקרא ביטחון עצמי אצל בני אדם, זה בעצם הביטחון עצמי לגבי הפער שיש בין הסיבה לבין התוצאה, בין המצב שלי עכשיו לבין המצב שלי הבא. האם אני בטוח שאני יכול להגיע למצב הבא שלו אני רוצה להגיע? זה בעצם נקרא ביטחון עצמי. ואת זה בעצם לא צריך, כי כאשר הכל טוב עכשיו, אז בעצם קיבלנו פטור מהביטחון העצמי, או חוסר ביטחון עצמי של מה יהיה ברגע הבא. אבל
תכונת הביטחון העצמי קיימת. זאת אומרת, בעולם יש ביטחון עצמי, בעולם יש תכונות, לכל בן אדם יש תכונות, ויש עוד תכונה של ביטחון עצמי, אבל התכונה, השימוש האמיתי לתכונת הביטחון העצמי, זאת אומרת, בן אדם, אוקיי, אז איך בן אדם משתמש בתכונת הביטחון העצמי שלו? נניח שלא צריך ביטחון עצמי, טוב, אז בשביל מה יש תכונה לביטחון עצמי? התשובה היא שתחושת הביטחון העצמי צריכה להיות לגבי הרגע הזה. זאת אומרת, בן אדם צריך לקחת את תחושת הביטחון העצמי בשלמות ולתעל אותה להבנה שהכל טוב כרגע. בן אדם צריך להיות בטוח בכך שהכל טוב כרגע. לא רק להאמין שהכל טוב כרגע. בן אדם צריך להגיע לרמת הבנה המאוד עמוקה של המציאות, להבין שהכל טוב כרגע. ולהיות בטוח בעצמו שהכל טוב כרגע. כי כל זמן שבן אדם לא בטוח שהכל טוב, אז הוא תמיד ירגיש רע. כל זמן שבן אדם לא בטוח שהכל טוב, הוא תמיד ירגיש רע. לדוגמה, אם בן אדם חולה, הוא... ויש לו חששות, מה יקרה לי, אולי המחלה תידרדר, אולי אני אמות, אולי אני בית הפרנסה שלי, אולי יקרה לי איזה דבר דרמטי. אם בן אדם בטוח שהכל טוב, אז הוא מרגיש טוב כרגע, גם ברגע הזה. כי בסדר, אז אני חולה, אז אני חולה, לא... אז כואב לי, כואב לי, בסדר, לא סוף העולם. כי בסופו של דבר, הטוב והרע, זה רק אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. אבל אם אדם אומר, גם כרגע הזה זה טוב באותו מידה, וגם מה שיקרה זה טוב באותו מידה, אז בזה נגמר הסיפור. למה בן אדם, שבן אדם חולה, אם בן אדם נגיד היה כואב לו, רק רגע אחד. זאת אומרת, בן אדם ניקח את הכאב הכי גדול, אבל נעשה אותו רק לחלקיק של רגע אחד. בן אדם בסדר, לא... הוא אפילו יכול ליהנות מזה שהוא חווה, אפשר לעשות איזה מקום שבו הנאה חדשה, שבו בן אדם חווה כאב לרגע. לדוגמה, בן אדם הולך ללונה פארק, ואז הוא רוצה לחוות פחד לרגע אחד, אז הוא הולך לרכבת הרים כדי לחוות פחד, אבל כשהוא חווה את הפחד, הוא יודע שזה לא פחד תמידי, שזה פחד של רגע אחד. זאת אומרת, בן אדם אפילו יכול ליהנות מכך שהוא חווה פחד, בן אדם יכול ליהנות מכך שהוא חווה כאב. למה? כי זה סוג של חוויה, אני רוצה לחוות כאב, אני רוצה לחוות פחד. אוקיי, אבל איפה מתחילה הבעיה? הבעיה מתחילה ברגע שבן אדם חושב שהדבר הזה מתמשך והולך גם להשפיע על העתיד. סבת, אם בן אדם נגיד עולה לרכבת הרים, אז הוא נהנה. ואם הוא מפחד ברכבת הרים, הוא נהנה. אבל מה קורה אם הרכבת הרים נתקעת למעלה? פה בדיוק נגמרת ההנאה שלו, כי אז הוא אומר, רגע, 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 אמנם אני מאוד נהניתי לפחד מכך שאני אפוך על הראש, אבל אני לא רוצה להישאר כך לנצח. ואם הרכבת ייפול, ואם יקרה לי משהו, ואם אני אתקע פה, אומרת, הפחד נוצר ברגע שבן אדם מסתכל על ההשלכות של הרגע הזה לגבי העתיד. עכשיו, אבל אם בן אדם, לדוגמה, נגיד, עלה לרכבת הרים, ועכשיו הראש שלו הפוך בכלל. עכשיו, מלכתחילה הוא רצה את זה. למה מלכתחילה? הרי הוא רצה לעלות לרכבת הרים, והוא רצה לחוש את הפחד שלה, או את התחושה של להיות הפוך על הראש. עכשיו, בוא נניח, נגיד, שהרכבת הרים הזאת נתקעה למעלה בחיבור למעלה נתקעה, רכבת הרים הפוכה. עכשיו, אם בן אדם היה יודע בוודאות של 100%, לא של 99.9%, אם בן אדם היה יודע בוודאות של 100%, שבעוד 5 דקות הרכבת תמשיך הלאה, הוא בטוח בזה ב-100%, זה עד רבה, בן אדם היה נהנה עוד יותר. יום אחד עוד המציאו רכבת הרים, שבו היא עולה למעלה, נעצרת, מחכה 5 דקות, ואז ממשיכה. כי כמו שיש חוויה של להיות הפוך על הראש, יש חוויה של להיות הפוך על הראש 5 דקות, אולי בן אדם רוצה לחוות את החוויה של להיות הפוך על הראש 5 דקות. יש אנשים שעושים עמידת ראש, הוא רוצה לחוות איך זה להרגיש שאני הפוך על הראש 5 דקות. זאת אומרת, הבעיה היא לא בכך שהוא הפוך על הראש, הבעיה בכך שהוא חושב שזה יימשך לנצח, והוא לא רוצה שזה יימשך לנצח. אבל אם הוא היה בטוח שיש לזה סוף, אם היה לו ודאות לגבי העתיד, אז הוא היה בכלל חווה את זה כחוויה. זאת אומרת שהרע נוצר לא...